יש רק קבר אחד בארץ שבו יש גם את סמל המוסד וגם את סמל צה"ל. הנה הסיפור של אלחנן קלמנזון. תשארו עד הסוף כי הוא ביקש שאני אמסור לכם משהו. את אלחנן הכרתי עוד כשהיה נער, כשבאתי ללמוד בישיבת עותניאל, ומאז נשארנו מיודדים. אלחנן הוא הבן של הרב בני, ראש הישיבה. בבוקר שמחת תורה אלחנן, שעבד במוסד, מקבל ידיעות על מה שמתרחש בעוטף. עיקר בלגן בבארי, אומרים לו. הוא מחליט על דעת עצמו לרדת ליישובי העוטף ולסייע במה שידרש, נסיעה שאורכת שעה וקצת. הוא אוסף אליו את מנחם, אחיו הצעיר, ובהמשך גם את איטיאל, אחיין שלהם. בכניסה לבארי הם מוצאים רכב צהלי משוריין נטוש ומשתמשים בו כדי לחלץ את תושבי בארי תחת אש. בואו נזכיר שוב, אזרחים, איש לא גייס אותם. אזרחים שהלכו לחלץ את האחים שלהם מהתופת, אחים שהם מעולם לא פגשו קודם. בבית האחרון, אחרי 14 וחצי שעות של לחימה וחילוץ, שבהם הצילו יותר מ-100 איש מבארי, חיכה המחבל בחסות האפלה. מנחם נפצע ביד ואלחנן נהרג. צוות אלחנן יקבל השנה את פרס ישראל לגבורה. אחרי נפילתו נמצא בטלפון של אלחנן קטע שכתב תחת הכותרת "אם אמות". אני מקריא מתוך הספר של נחום אבניאל, אנחנו בדרך. "אם אמות ביד אויב, אבקש שהעולם ישמע, שאיש לא ינקום ולא יקרא לנקום. מי שיקח איתי, אקח. מי שזה בוער בעצמותיו, שיבער בחיים. בבידה והשפיות לא תחזור לעמנו. ויום אחד יחליטו לפנות גם את עותניאל, אבקש שלא לפנות ולא להזיז את קברי, לא ליצוק בטון ולא להחביא. להשאיר אותי במקומי ובמקום חיי. אם אויביי יחליטו להשמיד, לבזות, להרוס, לחרוש, שלפחות תהיה למראה לאופיים האמיתי. האמנתי בדרך, האמנתי בשוב עמנו לארצנו, האמנתי במעשה הקטן שמחולל הרבה. דגש קטן שיציל חיים. אם אמות כחלל במלחמה על הארץ, שיזכרו ויזכירו שאין מדובר בעוד מלחמה או עוד אינטיפאד או שטות אחרת. מדובר באותה מלחמה ארוכה על ארצנו ועל זהות עמנו, הנמשכת כבר כמעט 150 שנה. רציתי וניסיתי להיות אדם, להיות יהודי. אלחנן לא ביקש שנזכור אותו, הוא ביקש שנזכור ונזכיר לעצמנו מי אנחנו.